היי, מה קורה? מה נשמע? צ'קני, שם. Nikdy tě máme mesibat Chanuka to být a takhle tady máme vystoupit, ale jenom jeden rodič může přijít. Víš? Řekni něco. Jo, to je pravda. Čau. ביצענו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. הנר Yeah.
הנרות שבונים מותיקים. הנרות כבר ממתינים באור גדול של שלבות. שקט, שקט, אז החנוכה נכנס. מסובב ידיים, סבי סבי בום, מסובב ידיים,
stop, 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 לחבור על מסכת פה